אצלה זה חופשי. אז הלכתי לראות אותה, היא שרה שם על הבא. הביאה לי שיר עצוב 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 עצוב, עשתה אותי מאושר. אז ישבתי ככה, הרגשתי סחה, איך עשתה לי טוב על הנשמה. תפסתי ראש על הבר, תפסתי ראש טוב על הכיפה, על הכיפה, על הבר. לא עוברות כל הזמן, ישבתי כאן.